שלום כולם, כאן בועז פיילר, עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 ביולי, שלום ג'ורג'יה. מה שלומך? הכל בסדר? את רוצה לבוא לשבת פה? ביי. נו? כן, לא? אז ג'ורג'יה תעמוד פה ותסתכל עלינו היום. היום יום רביעי. חברות וחברים, יש לנו זמנים כל כך לחוצים בזמן האחרון. אנשים מתקשרים, אנשים אומרים לי, הדברים שאנחנו מתמודדים איתם הם לא קלים, הכל עולה מלמטה, נראה שאנחנו מנקים את כל הביובים שלנו, את כל השכלה שעדיין נותר שם. אנשים עוברים דברים לא פשוטים. והנה ג'ורג'יה חוזרת. אז אנחנו, חשוב שאנחנו נדע להטעין מצברים ולהירגע ולמלא את עצמנו בדברים שהם נעימים וטובים לנו בכל רגע נתון אפשרי, כדי שנוכל להתמודד עם האתגרים הרגשיים שעומדים בפנינו. ויום רביעי הוא יום כזה, יום שיכול למלא אותנו, יום שיכול להטעין אותנו. ירח בשור, 150 לשבתאי, אומר לנו דווקא, תנסו דברים חדשים, צאו קצת מהקומפורט זון שלכם. תרשו לעצמכם להיות פחות שמרניים היום, ויותר כלילים, ופחות סגורים, ויותר פתוחים, ופחות נוקשים, ויותר רכים. בשישית לנפטון, לכו החוצה, לכו לטבע, תהנו ותטעינו את עצמכם דווקא מהדברים הפשוטים של החיים, מהדברים היותר עדינים של החיים, מהדברים האמנותיים של החיים, הרגשיים של החיים, הנקביים של החיים, האיזוטריים של החיים. וגם זוויות נהדרות לדרקונים לאחר מכן, בסך הכל מצב רוח טוב שיכול לסמן על זה שהתזונה הרגשית שלנו מסופקת, שהצרכים הרגשיים שלנו מסופקים, משולש לפלוטו בערב שאומר לנו, הנה אנחנו עוצמתיים, הנה אנחנו חזקים, יש בנו את הכוח הפנימי להתמודד. מי שנשאר מאוחר בלילה ער, צריך לזכור שאז כבר הזמן יהיה הרבה יותר רגיש, במיוחד בקונטקסט של מערכות יחסים, יש מרובה לוונוס, זמן שבו אנחנו יכולים להיכנס קצת לקונפליקטים בנושאים של אהבה, וצרכים רגשיים בתוך מערכות יחסים. אז שיהיה לנו יום נפלא, תטעינו את עצמכם, ואני אשמח לראות אתכם. נותרו שלושה מקומות לקורס הבסיס, באסטרולוגיה התפתחותית, בפורמט וובינארי, אתם יכולים להצטרף מהמחשב או מהטלפון פעם בשבוע, וללמוד לעשות את מה שאני עושה, לתת לעצמכם את הכלים האלה לחיים שלכם, בין אם זה תחביב או התחלה של מקצוע. אני אשמח שתיצרו איתי קשר, כל הפרטים בשקופית בסוף הסרטון. יום מופלא, להתראות.